כמו כולם, גם אני סיימתי צבא ועשיתי את המסלול הרגיל הזה של כל האנשים. בלימודים המקצועיים למדתי מלונאות, חשבתי שזה תחום שאני מאוד אוהב לעסוק בו. מהר מאוד גיליתי שזה לא בשבילי. אתה יודע מתי אתה מגיע לעבודה, אתה לא יודע מתי אתה חוזר. היה לי קייטרינג יחד עם שותף, עשינו המון טעויות. בהמשך ניסיתי לעשות עסקים נוספים, אבל אף פעם זה לא באמת התרומם, ותמיד נאלצתי לחזור לעבוד בעבודה השכירה הזאת. מאושר לא הייתי. לא נראה לי שבן אדם שמקבל בממוצע 80-90 שנה לחיות יבזבז כל כך הרבה שעות בשביל עבודה. במהלך הציטוטים האחרונים שלי ברשת נתקלתי בקורס סטארט-אפ. נרשמתי לניוזלייטר, ממילא זה היה בחינם, ובמשך שנה וחצי אני חושב לקח לי עד שנרשמתי באמת לקורס. מה אכפת לי? מה כבר יכול להיות? הקורס הזה זה קורס מדהים. הקורס הזה זה קורס מיוחד בעיקר בגלל שהוא קורס מעשי. יש איזשהו רעיון, מסר שעובר בכמה שקפים קצרים, ומיד לאחריו אתה מקבל משימות שעליך לעבוד עליהם. אם אתה לא מסיים את המשימות, לא נפתח לך המשך הקורס הבא. אין חוכמות, אתה צריך לזוז ולבצע את המשימות, ורק אז אתה ממשיך לשלב הבא. עד שבעצם אתה מגיע לזה שאתה מקים עסק, כמעט ואין לך ברירה. אם אתה בן אדם רציני, אתה בונה עסק, וזה דבר אדיר. היום יש לי עסק בתחום של הפקת סרטים שיווקיים לעסקים. העסק הזה בעצם עוסק בשני תחומים. אחד, מוצר שנקרא בולשוט. בולשוט זה שוט אחד שקולע בול. למעשה מדובר בסרטים מבוימים, סרטים ויראליים ברשת. הרעיון הוא לקחת את העוקץ, את המסרים העיקריים שבעל העסק רוצה להעביר באמצעות סרטון. כותבים תסריט, יוצאים אל השטח ומצלמים. סוג שני של סרטים שיווקים שאנחנו עושים הם סרטי עדות לקוח. בעלי עסקים שיש להם לקוחות מרוצים, במקום להחביא אותם, מוציאים אותם לאור. ומצלמים אותם, מספרים את חוויית הלקוח. הם מספרים את זה למצלמה, והדברים האלה פשוט עובדים, ועובדים טוב. אלי יותר עמוק ממנטורים אחרים. הוא מנתח את הבעיה, הוא מראה לך איפה טעית, הוא נותן לך לחשוב לבד, ובסופו של דבר הוא מלמד אותך איך לפתור את הבעיות האלה בעצמך. תודה לך אלי, תודה על כל מה שנתת לי, על כל מה שעוד תיתן לי. אתה איש יקר, אתה עושה את מה שאתה עושה מכל הלב ומרגישים את זה. אחד הדברים שמלמדים במנהל עסקים זה כגודל הסיכון כך גודל הסיכוי. אולי זה נכון, אבל במקרה הזה של קורס הסטארט-אפ, הדבר הזה הוא בטוח לא נכון. הסיכוי שלך להצליח גדול פי 10 או פי 100 אפילו מהסיכון שיש לך עבור התשלום של הקורס. אל תחכו עוד רגע אחד, חבל על הזמן, אנחנו חיים פה זמן קצר מאוד בכדור הזה, וחבל שלא תנצלו כל דקה ממנו.